ישר רק מתחיל להתארגן 8 דקות עד שהמונית למטה 7 חברים בלימוזיין לפני 6 בבוקר אני לא חוזר הביתה 5 בחורות נכנסו לרחבה 4 שניות נכנס למוד של מכונה 3 מהן תפוסות, 2 בתמונה חייב להאמר על האחת הנכונה חייב להאמר על האחת הנכונה חייב להאמר על האחת הנכונה 2 אפשרויות פה לידי ברונטה זורק את הכדור מנצח ברולטה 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 ישר רק מתחיל להתארגן 8 דקות עד שהמונית למטה 7 חברים בלימוזיין לפני 6 בבוקר אני לא חוזר הביתה 5 בחורות נכנסו לרחבה 4 שניות נכנס למוד של מכונה 3 מהן תפוסות, 2 בתמונה חייב להאמר על האחת הנכונה חייב להאמר על האחת הנכונה חייב להאמר על האחת הנכונה 2 אפשרויות פה לידי ברונטה זורק את הכדור מנצח ברולטה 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 ברולטה